ראש הממשלה לשעבר, אהוד אולמרט. שלום רב. שלום וברכה. מה שלומך? אישית? אישית. כן. על היתר אני לא צריך להגיד, זה בטח על זה נשוחח. כנראה. באופן אישי בסדר. האמת שתתפלא, מאוד מעניין אותי באופן אישי. אני רציתי לשאול אבל משאלה שנראה לי אתה האדם אולי היחיד שיכול לענות עליה, בעולם אולי אפילו, בטח שבישראל. אבל מה לדעתך הישראלים הכי פחות מבינים בנוגע לתפקיד ראש הממשלה בישראל? שהתפקיד הזה הוא מה שנקרא, להשתמש בביטוי אנגלי, humanly possible. כלומר, בניגוד לניסיון לתאר את התפקיד כאיזשהו דבר הכי קשה, הכי מסובך, הכי מורכב בעולם, אני חושב שזה תפקיד שאדם שמוכשר לזה, שבנוי נכון מבחינת המבנה האישיות שלו, הבריאות הנפשית שלו, האיזון הנפשי שלו וכו', בהחלט יכול למלא. Humanly possible, הכוונה אפשרי ברמה אנושית. כן, בהחלט ברמה אנושית. וכל היתר זה שאלה אם האיש המתאים, אנחנו בחוויה האנושית, אנחנו נתקלים הרבה מאוד פעמים באנשים שהגיעו לתפקידים שהם לא מתאימים למלא אותם, והם נכשלים בזה. אז זה נכון גם לגבי פוליטיקאים וגם לגבי ראש ממשלה. אבל זה לא נכון לומר שמשום שאנשים לא מצליחים לתפקיד, שהתפקיד הזה הוא בלתי אפשרי, הוא בלתי ניתן, הוא מעבר לכוחו של אדם, הוא לא מעבר לכוחו של אדם. לא תפקיד נשיא אמריקה, הוא לא מעבר לכוחו של אדם, ולא תפקיד ראש ממשלת ישראל. האם הכוח של ראש הממשלה בישראל הוא גדול כמו שנוטים לחשוב, או שכוחו מוגבל? תראה, צריך שתפקיד של מנהיג פוליטי, לעניין זה יכול להיות ראש ממשלה בישראל, יכול להיות ראש עירייה בישראל, מילאתי את שני התפקידים, צריך להיות מוגבל, לא צריך להיות בלתי מוגבל. אבל שיהיה איזשהו מרחב שבטווח שלו, במעטפת שלו, הוא מסוגל לתפקד. ואני חושב שזה מה שמתקיים לגבי ראש ממשלה בישראל. התפקיד הזה הוא בהחלט תפקיד שיש גבולות שלא נכון לחצות אותם, אבל במסגרת הגבולות האלה יש לו הרבה סמכויות והרבה יכולת לעשות דברים, אם הוא רוצה לעשות אותם. אם הוא רוצה. כן. הרבה מהתפקיד, איך שהוא בעצם מנוהל, זה תלוי מאוד באופיו של ראש הממשלה, של מי שמכהן? כן, באופן טבעי. לא יכול להיות אחרת. כל תפקיד שאדם ממלא מושפע מהיכולת שלו, ממבנה האישיות שלו, מהאיזון הנפשי שלו, מהפחדים שלו, מהזיכרונות שלו, מהגעגועים שלו, מהאכזבות שלו, מהניסיון החיים שהוא צבר. ברור שלא כל מישהו, לא כל אדם, אפילו אדם מוכשר, יכול למלא את תפקיד ראש הממשלה מהיום למחר. זאת אומרת, לקחת מישהו שלא היה, בכלל לא עבר שום חוויה, שום התנסות בחיים פוליטיים, בחיים ציבוריים, לקחת אותו, לשתול אותו בתפקיד ראש ממשלה, ולצפות שהוא ימלא את התפקיד הזה בהכרח בדרך הנכונה ביותר או הטובה ביותר. כן. אז חלק מהעניין זה גם הניסיון שאדם צובר, והיכולת שלו להקל נכון ולהטמיע נכון גם את הכישלונות, גם את המצוקות שהוא חווה אותן בשעת מילוי כל מיני תפקידים ציבוריים, ובסופו של דבר ליצור איזושהי מעטפת נכונה, מאוזנת, אחראית, שבה אפשר להצליח בתפקיד. אני הגעתי, האיש שאולי היה המנוסה ביותר, חוץ ממני, בחיים הציבוריים לפני שהוא הגיע ראש ממשלה, היה אריק שרון. אריק שרון, א', היה לו את הניסיון הצבאי. ב', היה לו גם את הניסיון שהוא היה כרוך בתחושה של כישלון ושל אכזבה כשהוא מילא את תפקיד שר הביטחון,
בתקופת מלחמת לבנון הראשונה, ולאחר מכן, אחרי האכזבה, אחרי העובדה שהוא נאלץ להתפטר, שהוא בכל זאת התמיד בחיים הציבוריים וחזר במילא שורה ארוכה של תפקידים בממשלה שאולי חוץ ממני, אני חושב פחות או יותר, מבחינה זאת הניסיון היה מקביל. הוא היה שר החקלאות, הוא היה שר השיכון, הוא היה שר התעשייה והמסחר, והוא היה שר האנרגיה והתשתיות וכו'. והיה שר החוץ, והיה שר הביטחון גם, עם האכזבה שהייתה בזה. בסופו של דבר, כשהוא הגיע לתפקיד ראש הממשלה, הוא ידע כל מה שאפשר לדעת, צריך לדעת, ואדם אינטליגנטי יכול לדעת, לגבי איך צריך לתפקד ברמה הזאת, בתפקיד הזה. ופחות או יותר, גם כן, אני הייתי שר למיעוטים, שר הבריאות, הייתי ראש עיריית ירושלים 10 שנים, הייתי שר התמ"ת, הייתי שר התקשורת, הייתי שר האוצר. כלומר, צברנו במקביל, כל אחד כמובן עם האישיות שלו, עם הזיכרונות שלו, עם האכזבות שלו, עם המכאובים שלו, כשהגענו לתפקיד. וזה ללא ספק היה גורם מאוד חשוב, ביכולת למלא אותו בצורה נכונה. וואו, אז דבר ראשון, אתה היית בעצם סגנו של אריק שרון. ממלא מקומו, נכון. כן, ממלא מקומו. אתה תיארת אותו עכשיו כמישהו שהיה בעל, מעורר השראה עבורך? היית... בהחלט, בהרבה מובנים. כן. לא בכל דבר. היו לנו יחסים מורכבים. אני זוכר פעם באחת השיחות שבינינו, הרבה לפני שהוא היה ראש ממשלה. הוא אמר לי, תראה, כדי שאני אוכל להיות ראש ממשלה, צריך שאנשים כמו דן מרידור, וכמו בני בגין אולי, וכמוך, שיתמכו בי. בגלל שאנחנו הצגנו אולי איזושהי גזרה מסוימת בחיים הציבוריים, אבל גם בליכוד, שמאוד נרתעה מפני אריק, כאילו, וזה היה חשוב לו כדי להשלים את המעגל הנכון של התמיכה שהוא נזקק לו. ואני אמרתי לו, אריק, תקשיב, הבעיה איתך שאם מישהו לא מסכים איתך באיזה 5%, אתה נגדו ב100%. ואי אפשר לבנות מערכת יחסים. אני קם בבוקר, אני שואל את עצמי, מה נכון למדינה? אם זה עולה בקנה אחד עם מה שאתה חושב, אז אנחנו יכולים לשתף פעולה. אם זה לא עולה בקנה אחד, אז אנחנו לא יכולים לשתף פעולה בעניין הזה, אבל זה לא אומר שאני נגדך, זה לא אומר שאני מיד הפכתי להיות אויב שצריך להילחם נגדו בכל הכוח. זה משהו שאתה מתאר שפחות הערכת באריק. לא, אני חושב שהוא במשך השנים הבשיל להבין את זה. אני חושב שזה אחד הדברים שאפשר לו, כשהוא הגיע לתפקיד ראש הממשלה, לתפקד באופן שהוא היה הרבה מעל לציפיות כשהיו אומרים 10 שנים או 15 שנים קודם לכן, מה דעתך שאריק שרון יהיה ראש ממשלה? אז אני חושב שהציבור, חלק ניכר מהציבור, היה נרתע ואומר חס וחלילה וכו' וכו'. העובדה היא שכשהוא היה ראש ממשלה, הוא היה אהוד ומקובל, והוא תפקד בצורה מרשימה. אוקיי, אז בעצם אני אשמח שתסביר לי, כי החלק של המערכת היחסים שלך ואריק שרון מאוד מעניין, והשיתוף פעולה ביניכם מאוד מעניין, עשיתם הרבה דברים באמת ביחד, פחות או יותר, שידועים לציבור, ויש לי עליהם הרבה שאלות, אבל מה בעצם היה האתגר הכי גדול שלך בשלב המקדים להיותך ראש ממשלה? בדברים שהובילו אותך, שהכי הכין אותך גם אולי לתפקיד? תראה, אני חושב שבמדינת ישראל, באופן מסורתי, הייתי אומר, כמעט היסטורי, כאילו הייתה הנחה, שזה מובן מאליו שאם מישהו יכול להיות ראש ממשלה בישראל, הוא צריך להיות עם רקע צבאי. כן. כי מדינת ישראל מתמודדת עם מצוקות, עם בעיות, עם איומים. אנחנו היום לא צריך אפילו לפרט. אנחנו חיים את החוויה הזאת בצורה מאוד מורכבת ורבת פנים. ולכן תמיד היה איזשהו יתרון יחסי מראש, מוקדם, למישהו שהיה בעל רקע צבאי. כן. תראה גם את ההיסטוריה
של המתמודדים על ראשות הממשלה. לא בהכרח של ראשי הממשלה. מגנץ לרבין. לא, גנץ כרגע הוא אולי לא במוקד העניין, אבל היו כל הרמטכ"לים כמעט, תלך 30-40 שנה אחורה, באיזשהו מקום, היו בשלב כזה או אחר, נצפו או נחזו להיות מועמדים לראש ממשלה, בין היתר כי הם היו רמטכ"לים. זה נכון לגבי יגאל ידין, שבמשך שנים רבות אחרי שהוא היה רמטכ"ל, תמיד אמרו, יום יבוא ויבוא יגאל ידין, כי הוא היה רמטכ"ל. זה נכון לגבי רבין, זה נכון לגבי אריק, שלא היה רמטכ"ל, אבל היה אלוף נערץ. זה נכון לגבי מוטה גור שרצה, שקיווה, זה נכון לגבי חיים בר-לב, שהיה מאוד דמות די מרכזית בחיים הפוליטיים. בסופו של דבר, הוא לא ראה את עצמו אף פעם כמועמד לראש ממשלה, אבל הוא היה בליגה הזאת של האנשים שנראו להיות, או צפויים להיות מנהיגי המדינה. ובדור האחרון הזה יש גם, כלומר, ברק, שהיה רמטכ"ל, ושזה נתן לו יתרון ברור כשהוא התמודד על התפקיד. ובמידה מסוימת, אם כי לא כל כך דומיננטית, אתה רוצה לגנץ, גבי אשכנזי, גדי איזנקוט, יואב גלנט, שלא היה רמטכ"ל, היה מועמד, בעצם מונה לרמטכ"ל, כלומר היה בלבל הזה, גם כן בגזרה הזאת של המנהיגים הצבאיים. יש ציפייה כזאת מהציבור. אז היה, ולי לא היה. לי לא היה את הרקע הזה. ואני לא בהכרח חושב שההנחה הזאת, שרמטכ"לים הם, יש להם יתרונות מסוימים במה שקשור לקבלת החלטות במהלכים צבאיים, אבל בראייה יותר רחבה של הצרכים הלאומיים, של הנושאים המדיניים, אני לא חשבתי מלכתחילה שלרמטכ"ל יש יתרון מובהק, ובדיעבד אני בוודאי לא חושב כך. לאור ההתנסות שהייתה לי כשאני הייתי ראש ממשלה מול אנשים בעלי רקע צבאי, והדרך שבה הם הבינו את איך צריך לנהל את הדברים ברמה המדינית. אז זה היה אתגר בעצם, להתמודד בלי הרקע הזה. זה היה סוג של אתגר, אבל תראה, אני אומר את זה, זה אולי נשמע קצת יהיר, אני לא מתכוון שזה יהיה יהיר. אני ידעתי שאני אהיה ראש ממשלה, תמיד ידעתי. מה זה תמיד? תמיד, במשך שנים רבות שהייתי בחיים הציבוריים, כשהייתי שר בפעם הראשונה, בשנת 88, כבר עברו מאז 37 שנה, כן, לא מעט. וכשהייתי שר בריאות, וכשהייתי ראש עיריית ירושלים, ידעתי שיום אחד אני אהיה ראש ממשלה. וואלה. כן. ולכן אני חשבתי על דברים, אני חשבתי על הדרך שבה אני עושה את הדברים בתפקידים שמילאתי בדרך למה כי לכאורה אני הנחתי שאני בסופו של דבר אעשה, איך זה צריך להיות בהקשר של מה שיהיה מצופה מראש ממשלה. מה גרם לך לדעת את זה? למה חשבת ככה? תראה, הסתכלתי על הזירה הציבורית, על האנשים שאני מכיר. הייתי די קרוב לפעילות היומיומית של הדרג הבכיר ביותר של הממשלה. הייתי שר בממשלה, שנים הייתי מקורב לראשי ממשלה, ראיתי את הדרך איך שמתנהלים, חשבתי שאני יכול לעשות את זה, פשוט מאוד. פשוט ברמת מסוגלות, ראית שהרמה... חשבתי שאני יכול לעשות את זה, וחשבתי שיש לי את היכולת לתמרן את עצמי להגיע לתפקיד הזה, כפי שקרה בסופו של דבר. כן, אוקיי, אז אני אשמח לשאול על הכהונה עצמה, ולפני כמובן אנחנו יודעים איך היא הסתיימה, אבל האם במהלך הכהונה, שנגיע גם למאורעות בתוכה, עם מלחמת לבנון השנייה שהייתה ניהלת ודברים דומים, אני אשמח ציטוט שלך מהספר שלך, ספר נהדר דרך אגב, בגוף ראשון. אתה בכבוד רב, אני אשמח לשאול ותגיד לי מה דעתך. אתה מתאר את העלבון והזעם שחשת כאשר השופט רוזן כינה אותך בוגד.
איך התמודדת עם התחושות האלה, ואיך הם השפיעו על האמונה שלך במערכת המשפט בישראל בכללי? תראה, אני חשבתי שרוזן הוא איש לא ראוי. יש בקרב מאות השופטים במדינת ישראל בדרגים השונים, אנשים לא ראויים. חלק מהם לצערי בשנים האחרונות גם נחשפו בצורה יותר בוטה סביב כל מיני אירועים שקרו. אני חושב שהוא איש לא ראוי. אני חושב שזה היה לא רק פסק הדין, אלא כל ההצגה שהוא עשה סביב פסק הדין הייתה מבישה ולא מכבדת ולא ראויה למערכת המשפט שלנו. ואני כעסתי עליו. וגם כתבתי את מה שכתבתי בספרי, מתוך כעס בריא לחלוטין, מתוך כעס מוצדק. אני רק לא חשבתי שצריך להרוס את מערכת המשפט בגלל זה. אני לא חשבתי שבגלל זה צריך לקעקע את כל הבסיס שעליו נשענת המערכת המשפטית של מדינת ישראל. זה הכל. אדם נורמלי יודע להגדיר את הטווח ולצמצם אותו לעיקר, ולא להפוך את הכעס האישי שלו ואת הטרגדיה האישית שלו במידה מסוימת לכלי נשק שמחריב והורס את הכל. על זה בדיוק היה, זה העניין. אני חשבתי, היו לי דברים קשים מאוד לומר על פרקליטים בפרקליטות, ואמרתי את זה. כן. ואני לא שיניתי מדעתי, ואני לא שונה, ואני ממשיך לומר את הדברים האלה. אבל בין זה לבין לעשות את מה שעושים היום במערכת המשפט, בין זה לבין להגיד על שופט בית משפט עליון, נשיא בית משפט עליון שנבחר, אני מחרים אותו, אני לא אשתף איתו פעולה. לא אמרתי דברים כאלה ודומים להם אף פעם, לא ניהלתי מערכה נגד המערכת, לא ניהלתי מערכה נגד בית המשפט העליון, למרות שאני חושב שהפסק דין של בית המשפט העליון בענייני הוא מוטעה מיסודו, ומשפטנים מגדולי המשפט בארץ כתבו על כך, ניתוחים משפטיים שהראו שזה לא היה חסר. אבל בין זה לבין להפוך את הכאב האישי שלי לכלי נשק שיהרוס את הכל, וואו. זה בדיוק ההבדל. כן, אני מבין את ההבדל. אני מנסה להבין האם בעצם הכעס שלך היה כלפי, זה מה שאתה אומר, כלפי בן אדם וההחלטות שלו, לא כלפי המערכת עצמה. כלפי אנשים שמילאו תפקידים במערכת, דבר שהצביע על ליקויים במערכת, על פגמים במערכת ועל הצורך לשנות את המערכת. בהחלט. אני חושב שהעובדה שהפרקליטות במשך שנים עשתה מניפולציות מכוערות כדי למנוע שיקום גוף שיפקח עליהם. הרי אנחנו כולנו זוכרים את המאבק שניהל פרקליט המדינה נגד הילה גרסטל, שהיא הופיעה, היא לא ביביסטית ולא ליכודניקית, היא הופיעה בטלוויזיה ואמרה שלא יכול להיות שבמדינת ישראל יהיה פרקליט מדינה שלא אומר אמת. את זה אמרה הילה גרסטל. אני אפילו נזהרתי מביטויים כאלה. אז בוודאי שהיו ליקויים מערכתיים חמורים ביותר. אני חושב שהעובדה שאחרי שאני נחקרתי בשעתו שעה אחת בחקירה שהייתה נגדי, שפרקליט המדינה הלך לבית משפט וביקש לעשות עדות מוקדמת בעניין שלי, והוא אומר, אחרי שאני נחקרתי, ראש ממשלה, בהיותי ראש ממשלה, נחקר שעה אחת, הוא אומר, ובעת השמעת העדות המוקדמת, שזה הליך שלא היה כמוהו בתולדות המדינה, עד אז ומאז, חד פעמי, שראש הממשלה ישב על ספסל הנאשמים בעת שמושמעת עדות מוקדמת, לפני שיש החלטה בכלל, אם יש משפט, אם יש תיק, אם מגיש כתב אישום וכו' וכו'. הרי זה דבר הזוי ומטורף. עובדה היא שזה נעשה, וזה נעשה כלפיי שהייתי ראש ממשלה. מה הייתי צריך לעשות? להחליט שאני מפרק את הפרקליטות, מפרק את בית המשפט, וזה לא. אני חשבתי שזה היה צעד נבזי, חסר אחריות, לא הגון, לא הגון, זה היה לא הגון אז, זה נשאר לא הגון, וזה יהיה לדיראון עולם למי שעשה אותו. אבל המערכת המשפט מלאה אנשים מופלאים ונהדרים, ושופטים נהדרים, ואנשים הגונים שיצרו כאן תשתית מעטפת שהגנה על הדמוקרטיה הישראלית, ועל אורח החיים החופשי ועל ערכיות החיים במדינת ישראל, במשך כל השנים שהמדינה הזאת קיימת. אז אני כאבתי את כאבי. אולי היו אנשים
כאבו את הכאב שלי גם הם, משום שהם חשבו שזה לא צודק. אבל הכל בגבולות נורמליים. מפתיע אותי שהקולות המושמעים שדיברת עליהם היום כנגד הפרקליטות, נגד שופטי בית המשפט העליון וכאלה, הרבה מהם זה טענות לכך שהם בעצם הפכו למעין גוף פוליטי, עם איזושהי אג'נדה וניסיונות התנגשות. זה אחד מהדרכים שבהם רוצים לרסק, כשהם אומרים שהם הפכו לגוף פוליטי, אלה שאומרים את זה מתכוונים לומר שהם נגדנו, אנחנו הימין, אנחנו, זה הגוף הפוליטי הלגיטימי, כל מישהו נגדנו, הוא בוגד, הוא עבריין, הוא פושע, הוא מועל ב... בעיניך זה לא המצב בכלל. מה? בעיניך זה לא הסיטואציה. לא, לא. אני חושב שיש הרבה מאוד שופטים שהם רחוקים מלהיות שמאלנים, זה שטויות. לא, אני לא הלכתי בכלל לימין ושמאל. כן, לא, אז בסדר. אבל יש איזשהו רצון להפיל ראש ממשלה, אפשר לעשות את זה, אם זו החלטה של אחד מהאנשים. זה עלול להיות, וצריך לדעת להתמודד מול זה. כשזה נעשה נגדי, היה שיתוף פעולה של גורמים מסוימים בתוך הפרקליטות, עם אלה שהיום מתלוננים על זה שהפרקליטות היא פוליטית. היה מכונת הרעל כבר הוקמה אז, ומומנה במיליונים רבים על ידי כל מיני אנשים שתמכו בה, והם עשו את העניין הזה. אבל להגיד שבגלל זה כל המערכת צריכה להיות מרוסקת, זה טירוף. מקבל ומעריך גם את המערכתיות, את הממלכתיות. לא, תשמע, אני אדם נורמלי. כן. אני פשוט אדם נורמלי, זה הכל, זה כל ההבדל. אז איך גם בתור אדם נורמלי, וגם בתור ראש ממשלה, איך היה לקבל את גזר הדין? לא הסכמתי איתו. חשבתי שהוא... תראי, הרי, אם תשאל היום מישהו ברחוב, מה אני... עשית? כן. כן, לא יודע. אף אחד לא יודע שאני מעולם לא עמדתי לדין על זה שלקחתי דבר לכיסי, ומעולם לא הורשעתי בזה שלקחתי דבר לכיסי. כן? מעולם לא הורשעתי בזה שלקחתי מתנות. כשאומרים מעטפות וכו', בסופו של דבר, כל זה היה תרומות פוליטיות שניתנו כדין, ולא הורשעתי על עצם קבלה. מעטפות. כן. יכול להיות הורשעתי הרי בסופו של דבר רק על דבר אחד. הורשעתי על זה שקיבלתי שלא כדין תרומה פוליטית, שלא הייתה ולא נבראה. אבל זה לא חשוב, אני עכשיו לא נכנס עוד פעם לוויכוח על הצד המשפטי של העניין. ושום דבר שעמדתי בו לדין לא קשור לתפקיד ראש הממשלה. לא היה אבק של טענה על הדרך שבה ניהלתי את המדינה כראש ממשלה. נכון. בעוד שראש הממשלה הנוכחי עומד על עבירות שהוא עשה רק לטענת התביעה, רק בעת שהוא כיהן כראש ממשלה, שזה שני דברים שונים לחלוטין. אני מעולם לא עמדתי לדין על משהו שעשיתי כשניהלתי את המדינה כראש ממשלה. אני אשמח לשאול על דעתך בנוגע לא, דווקא אין לי דעה, אני לא רוצה להתייחס למשפט של ראש הממשלה. הבנתי, חשבתי שאתה כן רוצה. אז אני כן דווקא רציתי להישאר בחוויה האישית שלך כבן אדם. החוויה האישית שלי לא קשורה לראש הממשלה, זה המשפט שלו, לא המשפט שלי. זה אני שואל עליך. איך לקבל את זה דווקא בתור אדם, אתה יודע, החוויה של לא לקבל את גזר הדין, זה חוויה נראה לי שכמעט כל אדם שבית המשפט הכריע כנגדו, זה משהו שהוא שותף לה. אבל איך בפועל הרי ריצית את העונש? ריציתי את העונש. איך זה... לא, תראה, בוא נאמר ככה, אם היית שואל אותי לפני כן, איך אני רוצה לבלות את השנה הזאת, אז הייתי מוצא כמה וכמה דרכים אחרות לבלות את השנה הזאת, מאשר לשבת בבית הכלא. אבל השלמתי עם העובדה שנגרם לי עוול, ולא חשבתי שצריך להרוס את המדינה בגלל זה. השלמת עם העובדה הזאת? נשמע לי דבר מאוד מאוד קשה לעשות. נכון, זה היה מאוד קשה. זה עדיין קשה. זה עדיין קשה. זה יהיה קשה כל חיי. כן, אתה סוחב את זה... ודאי. וואו. אבל עוד פעם, הכל צריך להיות באיזושהי פרופורציה של איזונים נכונים. ואני חושב שנגרם לי עוול. אני חושב תראה, גם היום בתודעה, כל אחד תשאל, אז יגידו לך אולמרט, הולילנד וזה. אף אחד לא יגיד לך
או כמעט לא יגידו לך שאני זוכתי בעניין הזה, שהולילנד לא עשיתי שום דבר רע, בית המשפט העליון זיכה אותי לגמרי, כן? אז יש, אני שוכב מאחורי גבי איזשהו מסע, שהוא גם מכאיב וגם מטלטל, וגם השאיר אותי גם פצוע וגם מדמם, זה לא ישתנה כל חיי. וואו. אבל צריך לדעת לחיות עם הפצעים האלה, ולאזן אותם בכל הדברים האחרים. אני חושב שההתייחסות אליי בקרב הציבור הרחב, בגדול, היא שמה את הדברים האלה בפרופורציה. כן. אין לי ספק. אני אשמח ללכת לעוד איזה משהו מהספר שלך, שאתה בעצם, דרך אגב, ספר שאני מאוד נהניתי לקרוא, שאתה מדבר על זה. קראתי אותו כדי שתהנה. עבד. אז אתה מתאר שם את הקשר, באופן ישיר למה שדיברנו הרגע, והכתם הזה שאתה מתאר שאתה סוחב, כמה אתה בעצם זוקף אותו לאיך שהתקשורת התנהלה, כי אתה דיברת על בעצם דמויות כמו נוני מוזס, שהשפיעו על הרבה, גם על הקריירה שלך במהלך כהונתך, וגם תוך כדי שמה? בעצם שעשו מזה מעין הכל למען הכותרת. שלא היה רצון להשאיר אותך ללא כתם, אלא להפך. אני לא חושב שאני תקפתי את נוני מוזס, דווקא נוני מוזס, אני חושב, מתוך ניסיון אישי שהיה לו איתי, התייחס מאוד בהגינות אליי. הניסיון האישי שלו היה שהייתה לו טענה קשה מאוד במשרד התעשייה והמסחר, כשאני הייתי השר, על רקע של אי קיום התחייבות שהמשרד נתן לעיתון ידיעות אחרונות במענק שהיה מגיע להם בעקבות בניית המפעל הדפוס שלהם בגליל וכו'. ואני סירבתי לעזור לו. כן. ומה שהדהים אותו זה, למרות שהוא היה איש חזק מאוד, ראינו איך שנתניהו היה מוכן לעשות איתו את העסקאות הכי אפלות, כדי להקטין את כוחו של נוני מוזס. אז הוא אמר, אני הייתי האיש הכי חזק במדינה, מחוץ למערכת הפוליטית, עם כל מערכת התקשורת והכל. אתה סירבת לעזור לי משום שחשבת שזה לא נכון. וזה, להפך, הוא מאוד כיבד את זה, אבל העיתון, כמו כל עיתון, כמו טלוויזיה, כמו זה, זה מאוד מפתה להתנגח בראש ממשלה, ואם אפשר לחשוף אותו, ובמיוחד שיש גיבוי של הפרקליטות ושל זה, נכון, אז היו דברים לא הוגנים. אבל גם אז וגם היום, אתה בעצם לא מרגיש שהתקשורת עשתה שימוש ציני במצב שלך? חלק מהתקשורת, ודאי כן. הרי שלדון אדלסון הקים את העיתון ישראל היום רק בשביל דבר אחד, להפיל אותי. בדיוק. הרי זה קם ב-2007 רק מתוך מטרה אחת, להפיל אותי. אז ודאי שחלק מהתקשורת נעלה בצורה, וחלק מהעיתונאים וכו'. גם חלק אחר לא. וחלק מאנשים רואים את הדברים לפי דעתי. היום בצורה שונה ממה שהם ראו את זה אז. ובסדר. אוקיי. הייתה טעות שאתה מתחרט עליה היום? למה? טעות אחת? עשיתי הרבה טעויות. מה אתה חושב שאפשר להיות 30-40 שנה בתוכה? אין הסערה של ניהול החיים הלאומיים. בתפקידים שונים, אבל שהם תמיד במוקד רע, זהו. ולא לעשות הרבה טעויות. ודאי שעשיתי. לא טעות אחת. נניח כשהייתי השר לענייני מיעוטים בין 88 ל-90, הכנתי לקראת סיום תפקידי תוכנית מקיפה לגבי האוכלוסייה הלא יהודית במדינת ישראל, ולא הצלחתי להכריח את ראש הממשלה דאז יצחק שמיר, למרות שהייתי איתו ביחסים מצוינים ומאוד קרובים, לדון בתוכנית הזאת ולאשר אותה. היא הונחה על סדר היום של הממשלה, אבל לא הצלחתי, והצטערתי על זה מאוד. כן. חשבתי שזאת סוגיה מאוד מהותית, שאם היינו נערכים לטפל בה בצורה נכונה, היינו חוסכים למדינת ישראל הרבה מאוד מכאובים ובעיות, ואולי גם מקדמים את החברה האזרחית הישראלית.
כן. מה בנוגע כשהיית ראש ממשלה? כשהייתי ראש ממשלה, יכול להיות שהייתי צריך לעשות את המשא ומתן עם הפלסטינאים, לנסות להגיע לסיכום שלו יותר מהר. אבל פה אני לא הצלחתי, בין היתר משום שלא הצלחתי, כי נגררתי או גררו אותי, המציאות גררה אותי לתוך העיסוק בחקירות שהיו נגדי, וזה במידה מסוימת גרם לעיכוב בתהליכים, וגם אולי לחוסר יכולת להשלים אותם. כן. שזה אולי, לא יודע אם להגיד טעות, אבל זה הדבר שהכי מצער אותי, שלא הספקתי לעשות. אין ספק שזה היה הדבר שהוא היה יכול לשנות את כל חיינו בארץ הזאת. אוקיי. אז דבר ראשון, אתה נגעת בחגירות, ומה שזה עשה לך, אני אשמח שנשים את זה בצד, אולי נגיע לזה יותר מאוחר. הדבר הזה שאתה מדבר עליו עכשיו הוא מאוד שנוי במחלוקת, אני לא יודע אם אתה יודע, שלום עם הפלסטינאים זה מונח שקשה לדבר עליו. היום אולי קצת יותר קשה לדבר עליו. יותר קשה בעבר? בוודאי, בתקופה שאני הייתי ראש ממשלה, כמעט ולא היה טרור. בשנים שלי לא היה שום אירוע טרור מסיבי. היה כשהייתי ראש עיריית ירושלים, הייתה האינתיפאדה השנייה וכולי, אבל מ-2006 עד 2009, הדבר היחידי שהיה, זה היה ההתקפות הרצופות של החמאס מעזה, של ירי טילים, כמובן בעוצמה הרבה יותר נמוכה ממה ש... כן, וגלעד שליט היה ממש לפני... גלעד שליט זה לא אירוע לאומי, זה הכניעה של ביבי, והנכונות שלו לשחרר למעלה מ1,000 רוצחים, כולל את יחיא סינואר, בדיעבד, למרות שאני כבר אז ראיתי את הסכנה, ולכן גם לא עשיתי את העסקה הזאת, אבל היא הייתה לה איזושהי השפעה, אבל זה לא אירוע משנה ממדים של קיום לאומי. אז תסביר לי מה זה אומר לך בעיניך שלום עם הפלסטינאים. הבעיה הפלסטינית היא הבעיה הרצינית ביותר, המהותית ביותר, הכואבת ביותר, שמדינת ישראל צריכה להתמודד איתה. סירובה של מדינת ישראל מ-2009, מאז שנתניהו חזר לתפקידו, ועד היום, להתמודד עם פתרון הבעיה הזאת, להציע דרכים לפתרון הבעיה הזאת, לפי דעתי גרם לנו למצוקות, למחובים, לצרות, לכישלונות, לאכזבות הכי גדולות שהיו לנו אולי מכל שנות המדינה. כן. ואם אנחנו לא נצליח להתגבר על הכעסים הנוכחיים שלנו, שהם די טבעיים ודי צפויים וגם די מובנים, בעקבות מה שקרה באוקטובר 23, אז אנחנו נהיה קורבנות של הסירוב שלנו לעוד הרבה מאוד שנים. אני אגיד לך רק דבר אחד שאני מניח שעולה להרבה מהמאזינים בעודנו מדברים על הנושא, זה על המשקל של הצד שלנו לעומת המשקל של הצד השני. כשאתה אומר שבעצם אנחנו בגלל הכעסים שלנו והדברים שאנחנו עלולים להיגרר לדברים שיקחו אותנו, שיעשו נזק לשנים ארוכות וזה, זה נותן המון משקל לצד שלנו בסכסוך. זה מה שאולי יהיה צורם. שאלה היא מה אנחנו מגדירים כאינטרס שלנו. שאלה אם אנחנו כל החיים שלנו רוצים להיות צודקים ומפסידים, או שאנחנו רוצים להיות חכמים שמוצאים את הדרך איך להתמודד גם עם הכעסים שלנו וגם עם האכזבות שלנו, כדי למצוא את הפתרון הנכון ביותר לאינטרס של מדינת ישראל. עכשיו, אני רואה עכשיו ואני שותף במובן מסוים, שאני רואה את החזרה של החטופות שלנו, את ההתמוגגות. אבל יש עוד איזשהו אנדרטון, איזשהו נימה, שהיא חלק מן העניין הזה, של ההתבשמות שלנו מניחוח האהבה העצמית שלנו בעצמנו. כמה אנחנו נהדרים כי אנחנו דואגים לילדות, כמה אנחנו אנושיים כי אנחנו בוכים כשהילדות שלנו חוזרות, כמה אנחנו
אנשים טובים ומדינה טובה, ואלה ברברים ושונאים וכו' וכו'. סליחה, הפקרנו את הילדות האלה במשך 15 חודשים. מהיום הראשון הפקרנו אותם, ובמשך 15 חודשים לא עשינו את מה שאולי יכולנו לעשות והיינו צריכים לעשות כדי להציל אותם. אז בואו לא נלטף את עצמנו ונתמוגג מאושר, בעובדה שהן מגיעות מכמה אנחנו טובים. אנחנו לא כאלה טובים, ואנחנו לא כאלה אחראים, ואנחנו לא כאלה דואגים, ואנחנו נתנו לממשלה מופקרת, חסרת אחריות, לתמרן במשך 15 חודשים את מה שאפשר היה לעשות הרבה קודם לכן. אנחנו כולנו יודעים שאת העסקה הספציפית הזאת, שהיום מביאה לנו את ה-33 שרק כנראה 25 מהם בחיים, יכולנו לעשות כבר במאי, ולא עשינו אותם. אז בואו לא ננצל את האירוע הזה של להגיד כמה אנחנו טובים. נגיד, במקרה הטוב ביותר, ננצל את האירוע הזה כדי לומר, עשינו את מה שהיינו צריכים לעשות הרבה קודם לכן, טוב שהספקנו לעשות אותם כשאלה שהגיעו חיים עדיין חיים. אני מקבל, אני חושב שפשוט יש עניין רק של להיות, להאשים את הממשלה, צורם לי כשאנשים לא מאשימים את חמאס. וזה האויב שלנו בעצם. תקשיב. אני לא מאשים את חמאס, לא משום שאני חושב שחמאס זה ארגון צדקה. חמאס זה רוצחים מתועבים. It goes without saying, זה נתון מראש. ברור שהם רוצחים והם מתועבים וכו' וכו'. אז מה אתה רוצה? אוקיי. אז תגיד שחמאס הם רוצחים ומתועבים. מה אתה צריך לעשות כדי לעזור לאינטרס שלך? לא כדי לעזור לחמאס. אני לא מציע שום דבר לעשות כדי שיוכל להקל במשהו על החמאס, או להתחשב במשהו על החמאס, או לשלוח לחמאס במשהו. מה שהחמאס עשה הוא בלתי נשכח, הוא בלתי נסלח לתמיד. הם לא חברים שלי. אני הייתי בעד זה שאני נלחמתי נגדם. אני נלחמתי נגדם בלי לתקוע בחצוצרות ובחלילים ובריקודי עם ובכו' וכו'. נלחמתי נגדם. ואם זה היה תלוי בי ב-2008, הייתי נלחם עוד יותר. אבל אז היו כל מיני גורמים שלא רצו להילחם. כן. אבל נעזוב את זה כרגע. אבל נלחמתי נגדם. הכיתי בטרור, הכיתי בטרור ובטרוריסטים ובפונדמנטליסטים הקיצוניים האלה בכל מקום, בדרום ובצפון. כן. אבל מה, אני מתנהל על פי זה שאני בודק את המשקל של כמה פעמים אני אומר שהם רוצחים, וזה קנה המידה לדעת איך להתנהל. אנחנו צריכים לעשות את הדברים שיכולים לשפר את הסיכויים שלנו, לחיות חיים אחרים, עם מינימום של לחימה ומקסימום של ביטחון. וזה הדרך לעשות את זה. אבל אנחנו, הרבה יותר קל לנו להתבשם כל הזמן מלהתרפק על כמה הם רעים, ועל השנאה שלנו כלפיהם, שהיא מוצדקת. כדי לא לעשות את הדברים שאנחנו צריכים לעשות, כדי שזה יהיה אחרת. כן. זה הכל. יש פה פשוט דיון מוסרי, משהו שאני מתחבט איתו מאז 7/10 ממש, על בעצם... מה בדיוק הדיון המוסרי? כל הדיון... החמאס הם רוצחים, אוקיי? סגרנו את הדיון המוסרי. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות? להרוג את כל הפלסטינאים? למחוק את עזה? סליחה, זה מה שאומרים בכלי התקשורת שלנו, אנשים כביכול נורמטיביים, שמטיפים מוסר לאנשים כמוני. מה הם אומרים? אתמול, לא חשוב השם, כתב ידוע, מזוהה, בכיר, בערוץ מוביל, שאומר, אם הם יראו קפצון על רכבת שנוסעת בקו אשקלון שדרות, צריך למחוק את עזה. כן. זו תוכנית מדינית, זו תוכנית צבאית, זו תוכנית פעולה, זה רציני, אפשר להתמודד עם בעיות בדרך הזאת, בהשוואת הסיסמאות האלה. אז זה בדיוק העניין. קשה לך עם הטפה מוסרית מהצד הזה. לא, עם הצדקנות. קשה לי עם צדקנות ועם טהרנות. כן, היו פה אצלי אנשים שבאמת אמרו באופן קיצון שני ממה שאתה אומר לחלוטין, כמו באמת, אני רוצה לראות יותר הרג המוני בעזה, דברים כאלה. ברור שזה לא המונחים, ברור. תקשיבו, אנחנו
מטשטשים כל הזמן את הראייה היותר נכונה, מאוזנת של איפה אנחנו נמצאים, ונסחפים כל פעם תוך עיבוד כל קנה המידה הנכונים באיזה סוג של אופוריה על כמה אנחנו גדולים וחשובים. למשל, האיראנים ירו עלינו 200 טילים בליסטיים, כן? והנזק שהם גרמו היה הרבה יותר גדול ממה שאנחנו רצינו שידעו, אבל הרבה יותר קטן ממה ש200 טילים בליסטיים יכולים לעשות אם הם פוגעים במקומות שהם לא פגעו בהם, כן? מה מיד אמרנו? אנחנו הגדולים, אנחנו החזקים, אנחנו מאיראן על ידינו, אנחנו נראה להם, אנחנו נשמיד אותם, פגענו בהם, גרמנו להם לכך שההגנה האווירית שלהם נפגעה באופן רציני ביותר, אז מיד אמרנו, הנה, מי הם איראן? אנחנו לבד? אנחנו היינו מסוגלים לעשות את זה לבד, אלמלא אמריקה, אלמלא אנגליה, אלמלא צרפת, אלמלא ארצות ערביות שסייעו בנו, היינו גומרים עם זה שהטילים, חלק מהטילים היו נופלים במקומות שהיו יכולים לגרום לזעזוע ולטלטלה, שלא היינו מתאוששים. אבל זה דיון אחר, בנוגע לפשוט הפלסטינאים. לא, זו דוגמה, זה יכול להיות לגבי איראן, יכול להיות לגבי דברים. היה כדי להבהיר את העמדה המוסרית, שזה מה שפשוט הדבר היחיד שחשבתי שיהיה, שאני הייתי שמח שתגיב אליו, כן? שפשוט לשלוח אנשים עם רובה לתוך עזה, כשהם בעצם, יש להם אינטרס של שלום עם הקבוצה אליה הם מתקיפים, עלול לעשות נזק לצבא עצמו, להרוג חיילים בלי צורך. אנחנו שולחים אנשים עם רובה? אנחנו קודם כל שולחים F-35 שזורקים פצצות של טון ומשמידים את עזה כמעט לא נשארה קיימת בכלל. נכון, גם. אז אם אתה מדבר על מה? אנחנו שלחנו חיילים להילחם עם רובה, אנחנו שלחנו חיילים, את החיילים הכי טובים, עם הנשק הכי טוב, עם העוצמה הכי גדולה, עם הטנקים, מרכבה סימן 4, עם נמרים שהם כלים שהם של העולם ההייטק, עם מערכות נשק הכי מתוחכמות וכו' וכו'. אנחנו לא שלחנו אותם לא בשביל נקמה ולא מתוך שנאה, מתוך הצורך להגיע לאלה שרוצים להרוג אותנו כדי למנוע מהם. ואת זה לא עשינו ב7 לאוקטובר כפי שהיינו צריכים לעשות, אז ניסינו לעשות את זה אחרי זה, וטוב שעשינו את זה, ואני בעד שעשינו את זה, ואני בעד לפגוע בחמאס, ואני בעד להתקיף אותה, בעד להגיע אליה. האם אני בעד שובאל בן נתן, שאחיו מספיד אותו בהלוויה שלו, ואומר ששובאל רצח והרג והשמיד ושרף בתים בעזה כדי לעשות כיף לחבר'ה? אני נגד זה. זה לא המוסר של מדינת ישראל, זה לא המוסר של היהדות, זה לא המוסר שאנחנו התחנכנו על פי, וזה לא המוסר שיכול להנחות את מדינת ישראל. אני מעריך את זה, באמת. בנוגע למלחמה הנוכחית, אתה הרי ניהלת את מלחמת לבנון השנייה. מה אתה רואה שהמלחמה הנוכחית שגו בה? איזה מין התנהלות לא תקינה אתה רואה, או כן תקינה, בהתנהלות מול לבנון וחיזבאללה? תראה, קודם כל המלחמה הנוכחית היא מלחמה בשתי חזיתות, החזית הדרומית והחזית הצפונית. ושהגידו שיותר משתיים. לא, אני באופן מסיבי, בסדר, אנחנו, איך אומרים, כדי להיות, להאדיר את עצמנו, אז אנחנו מדברים על 7 חזיתות. נכון שהיו לנו, הסיפור הזה עם הטילים מאיראן, הוא דבר, זה מהחות'ים ומהמיליציות האחרות, אבל עיקר המאמץ היה בשתי חזיתות, בדרום ובצפון. ואנחנו הופתענו הפתעה טוטלית. כל המלחמה הזאת התחילה בזה שתפסו אותנו בלי מכנסיים, ואנחנו אחראים, אנחנו כמדינה, כממשלה, כצבא, כגורמי ביטחון, אחראים למחדל הגדול ביותר שהיה מאז הקמת המדינה. 1,200 אנשים נרצחו, נאנסו בבתיהם, בחדרי השינה שלהם, בחדרי המגורים שלהם, בחדרי הממד שלהם. דבר שלא היה כמוהו בשום צורה מאז שקמה מדינת ישראל, ואולי גם
לפני כן. וככה התחילה המלחמה. אנחנו, הרי בהתחלה רק שלחנו מטוסים להפציץ בעזה, אבל לא, פעולה קרקעית, מה שנקרא תמרון קרקעי, לא היה. לא היינו מוכנים לתמרון קרקעי, לא נערכנו לתמרון קרקעי, וגם כשהתחלנו בו, אני לא בטוח שהמהלך שעשינו היה מבוסס על איזשהו ניתוח נכון, מעמיק, של מה אנחנו רוצים להשיג ואיך אנחנו רוצים לסיים את המלחמה הזאת. עכשיו, אתה לא הולך למלחמה כשאתה לא יודע בעצם מה היעד שלך. כלומר, הסיפור הזה שאנחנו רוצים להשמיד את החמאס, גם העניין הזה, הניצחון המוחלט וזה, זה לא יעד, זה סיסמה. כן. לא היה, ולפי דעתי זה שיבש את כל המהלך מהרגע הראשון, ועד הרגע הזה שבו אנחנו מדברים. אז אני יכול למקד את השאלה שלי ברשותך? בבקשה. א', האם היית עושה משהו אחרת? כן. ממש בעצם בהינתן המחדל, זאת אומרת, האם אתה היית נופל ככה עם המכנסיים למטה כמו שאתה דיברת? תראה, הדבר הכי קל זה להגיד שאצלי זה לא היה קורה. כן. זה שטחי וקצת יהיר ונבוב להגיד את זה. אני מאמין שזה לא היה קורה אצלי. אני מאמין אני לא הייתי נלכד במלטעותיה של הקונספציה הזאת, שהייתה מבוססת על חוסר הרצון של הממשלה להיות בקשר עם הרשות הפלסטינית, ולהעדיף את המשחק הזה של פגיעות ושל רגיעות עם החמאס שעשינו במשך 15 שנה. הרי הקונספציה הייתה שהרשות הפלסטינית היא נטל והחמאס הוא נכס. את זה אמר סמוטריץ', וכך נהג נתניהו. כן. אז אני מאמין שאם לא הייתי שותף לקונספציה הזו, ולא הייתי שותף, מתחתי ביקורת על הקונספציה הזאת הרבה לפני אוקטובר. ואני יכול להביא ציטוטים מכל מיני אירועים, מכל מיני נאומים שנשאתי, שבהם אמרתי את הדברים האלה. אני אגיד לך מה אני חושב, רק שאתה משתמש במילה קונספציה, אני לא בטוח שזה באותו אופן שבו התרגלנו מאז השביעי לעשירי להגדיר את הקונספציה, כי נראה לי שהרבה ממנה היא גם ההישענות שלנו על היותנו צבא קטן וחכם. אנחנו לא צבא קטן, אנחנו צבא גדול מדי גם היום. כן? כן. וכל הסיפור הזה, וכל הזיוף הזה, והרמייה הזאת, וההונאה הזאת, שקיצצו את תקציב הביטחון, מעולם תקציב הביטחון לא נופח יותר מאשר ב10-15 השנים האחרונות. הרי צריך להגיד את האמת. אני בשנת 2007, כראש ממשלה, הקמתי ועדה שקבעה את תקציב הביטחון ל10 שנים קדימה. בעולם זה לא נעשה לפני כן. ועדה שבראשה עמד דוד ברודט, ועדת ברודט, שקבעה את תקציב הביטחון ל10 שנים. למה? כי רצינו מראש שמערכת הביטחון תוכל לעשות תוכניות ארוכות טווח, בידיעה אילו אמצעים ואילו משאבים יעמדו לרשותה לאורך השנים. ולכן הקמתי ועדה שבראשה עמד דוד ברודט, שחברים בה היו מנואל טרכטנברג, קרנית פלוג, איתן בן אליהו, אלוף, מפקד חיל האוויר לשעבר, אילן בירן, שהיה מנכ"ל משרד הביטחון ואלוף בצבא, אלי הורוביץ, שהיה המנכ"ל טבע האגדי, ואחד מאנשי הכלכלה המובהקים ביותר במדינת ישראל, אילן מזרחי, שהיה אז ראש המל"ל, וכולי, ישבה הוועדה 7 נקיים, ובסופו של דבר הביאה תקציב ל10 שנים, שאושר, של 54 מיליארד שקל לשנה, תקציב, שכלל גם את הסיוע החוץ, זאת אומרת שאנחנו מקבלים מאמריקה כחלק מזה, והמתכונת הזאת, שכאמור הוצאה על ידי אנשים שהיו הכי בעלי הניסיון, הכי מומחים, גם בהיבט הצבאי, גם בהיבט האזרחי, גם בהיבט הכלכלה המדינתית, כלומר ההשלכות של תקציבי הביטחון, לגבי, וצרכי הצבא ל10 שנים קדימה, והיא קבעה שכל שנה מערכת הביטחון צריכה להתייעל ב3 מיליארד שקל. במילים אחרות, שהמערכת צריכה
להתייעל באופן שיהיו לה עוד 3 מיליארד שקל מתוך התקציב, גמישים לכל מיני שימושים. מדובר בסכומים קטנים יחסית ליום, מאוד. סליחה, אז קודם כל, במשך 10 השנים האלה, חוץ מהשנה הראשונה שבה אני עוד קבעתי את התקציב כראש ממשלה, יחד עם הממשלה כמובן, התקציב היה ב-15 עד 20 מיליארד שקל יותר ממה שאנחנו קבענו כתקציב גג ל10 השנים. כלומר, במשך 10 השנים האלה, למעשה, התקציב היה גדל באיזה 150 מיליארד שקל. כן. שאפשר היה להשקיע אותו לשיפור מערכת החינוך, לשיפור מערכת הרווחה, לשיפור מערכת הבריאות, לכל מיני דברים אחרים. מבלי שהצבא או מערכת הביטחון התייעלו אפילו לא באגורה אחת. ואפשר להמשיך. אז להגיד שהצבא היה קטן, שקיצצו בתקציבים וכתוצאה מזה נפגעה היכולת שלנו, זה הכל דברי הבל שמנסים לחפות על כישלונות, על מחדלים, על קיבעון בחשיבה ועל חוסר יכולת להתמודד עם הצרכים האמיתיים שלנו. אז אוקיי, אז... ולהגיד עכשיו, אני לא רוצה להיכנס כי זה נושא רגיש כרגע, אבל יום אחד יצטרכו לבדוק אותו. שמדברים על גודל הצבא, מה באמת להילחם בארגון מחבלים, של 15,000 איש, לוחמים, 20,000 איש, נניח, כמה מאות אלפי חיילים אנחנו צריכים? שאין להם מטוסים ואין להם טנקים. יש להם מערות פשוט. סליחה, בסדר, יש להם מערות. אנחנו אפשרנו להם לבנות את המערות האלה. אתה, אוקיי, אז בוא נהיה שנייה נעשה סדר. אתה אמרת שהקונספציה בעיניך היא טיפוח יחסים עם חמאס בשונה מהרשות, כי הם בעיניך פרטנרים יותר טובים ליחסים. לא, הם פרטנרים יותר טובים ללא יחסים. הם פרטנרים יותר טובים כשלא רוצים לעשות מהלכים עם הפלסטינאים, אז נוח לעשות כל מיני תמרונים כאלה ולממן את החמאס, באיזושהי תקווה מנותקת משנים שהחמאס יירגע ולא ילחם נגדנו. מה שאמרתי על יחסים, אמרתי על הרשות. בשונה מהרשות. הרשות אתה חושב שהיא כן פרטנר ליחסים כלשהו. בוודאי. אוקיי. אז זה הקונספציה שאתה מגדיר, ואתה אומר שהקונספציה שאני אמרתי שהצבא הוא קטן מדי, זה לא... זה לא הליבה של הקונספציה. הקונספציה שהכשילה את מדינת ישראל הייתה הקונספציה שאמרה שלא צריך לעשות מהלך לפתרון הסכסוך ההיסטורי בינינו לבין הפלסטינים, אלא לנהל אותו. וכדי לנהל אותו, אנחנו צריכים להתעלם מהרשות הפלסטינית, ולשתף פעולה בדרכים סמויות ובזויות עם ארגון הטרור, כי איתו אין ציפייה שנעשה מהלך מדיני שכרוך בוויתורים, כי הם לא רוצים, והם לא מעוניינים, ולכן זה מוריד מאיתנו את המסע הזאת, ומאפשר לנו להמשיך להחזיק בכל השטחים, כי היעד הוא בסופו של דבר לספח את כל השטחים, לגרש את כל הפלסטינאים, ולבנות את מלכות ישראל השלישית על כל שטחי ארץ ישראל. כן? זה הקונספציה. הבנתי. זו הקונספציה, והקונספציה הזאת התרסקה ב7 לאוקטובר. אז באיזה אופן אתה, שזה דרך אגב מפתיע לשמוע ממך בתור איש ליכוד לשעבר מאוד... לא, זה לא צריך להפתיע. לא. אני, בהיותי ראש ממשלה, הצעתי את תוכנית השלום הכי מרחיקת לכת, הכי נדיבה מנקודת מבט של הוויתור הישראלי, שהייתה כרוכה בין היתר בכך, שירושלים, החלק הערבי של ירושלים, יהיה בירת המדינה הפלסטינית. את זה הצעתי כראש ממשלת ישראל ב-2008, אז לא צריך להפתיע עכשיו שאני ב-2025 אומר את מה שכבר הצעתי כראש ממשלת ישראל ב-2008. אתה לא רואה סכנה לישראל בוויתור על שטחים? לא, אני רואה סכנה לישראל אם לא נוותר על שטחים. סביר לי את זה גם בבקשה יותר. ומה עוד אפשר לעשות היום בהינתן המצב הנוכחי בשביל לייצר יחסים אידיאליים? תראה, בעצם הרגעים האלה שבהם אנחנו מדברים, המנגנוני הביטחון הפלסטינים של הרשות הפלסטינית משתפים פעולה עם שירותי הביטחון והצבא שלנו כדי להסגיר מחבלים בג'נין ובמקומות אחרים פלסטינים, משום שהם נגד טרור הרשות הפלסטינית. אבל הם גם משלמים למחבלים. אז הם משלמים להם, הם לא ידידים שלנו, הם לא חברים שלנו, הם אויבים שלנו. הם אויבים שלנו. אבל העובדה שהם אויבים שלנו עדיין איננה אומרת שהם לא יכולים להיות
פוטנציאלית, כן. שותפים לתהליך של שלום. אם אני לא יודע, צ'רצ'יל אמר את זה, ששלום עושים עם אויב. גם אם צ'רצ'יל לא היה אומר את זה, שלום אי אפשר לעשות עם מי שיש איתו שלום. אפשר לעשות רק עם מי שאין איתו שלום. כן, בדרך כלל אין שלום עם אויבים. אז נכון שזה מה שאמר צ'רצ'יל, אבל מאז צ'רצ'יל זה נאמר הרבה מאוד פעמים, רק ראש ממשלת ישראל עוד לא שמע על זה. הנוכחי. אנחנו כמובן. אז מה, אוקיי, בוא נשמח אם אתה יכול להרחיב יותר על דעתך בנוגע להתנהלות הנוכחית במלחמה. אז אני אומר, אני חושב, תחילה, בלי שנקבע יעד, מה אנחנו רוצים להשיג ואיך אנחנו יכולים להשיג את היעד הזה. עכשיו, זה גם מקרין כמובן על כל ההתנהלות הצבאית. אני לא רוצה עכשיו להיכנס למהלכים צבאיים, זה לא תפקידי, אני גם לא גנרל וכו'. אני חושב שצריך היה לנהל את זה אחרת. אבל לא ניהלנו את זה אחרת. התחלנו בצפון, גירשנו את תושבים, הרסנו את הצפון, הרצועה, שיננו את כל התושבים מהצפון לדרום. אחרי זה נכנסנו לדרום, היינו צריכים להוזיז אותם מהדרום לצפון. ניהלנו את המלחמה כאילו שיש לנו את כל הזמן שבעולם, ובתהליך הזה מדינת ישראל ניזוקה, היו לה הישגים צבאיים, שלא יכולים להביא להעלמה טוטלית של החמאס מעל פני האדמה, כפי שאנחנו רואים. כן. אבל גרמה לנזק שאולי הוא לאו בר תיקון למעמדה של ישראל בעולם כולו. העובדה שממשלת ישראל מכריזה, למשל, סתם, אני אתן לך פשוט מאירועים של היום, שאי אפשר לטוס למקום כמו בקפריסין, מטוסים ישראלים, זה משום שיש סכנה למטוסים ישראלים במקום הזה. אם ישראלים לא יכולים לטוס לכל מיני מקומות בעולם, חיילים שלנו, משום שיאסרו אותם. קצינים בכירים בוודאי ובוודאי, סטודנטים שרוצים ללכת לכל מיני קמפוסים, היום ישראלים הם נמצאים בצרה. עכשיו אפשר כמובן לסכם את הכל בזה שהעולם כולו שונא אותנו. סליחה, העולם הזה שכביכול כולו שונא אותנו, האמריקאים, נלחמו נגד הטילים החות'ים ונגד הטילים האיראנים, נתנו לנו נשק, נתנו לנו סיוע של מיליארדים על מיליארדים, מעבר לסיוע שניתן לנו כל שנה של למעלה מ3 מיליארד. זה לפני טראמפ. מה? וזה עוד לפני טראמפ. אחרי זה, נשיא צרפת היה לי הכבוד להיפגש איתו כמה פעמים בחודשים האחרונים. החיילים שלו נלחמו כדי ליירט טילים איראנים, האנגלים נלחמו כדי ליירט טילים איראנים. העולם הוא לא כולו נגדנו, אבל אי אפשר לפתור כל בעיה בזה שכולם אנטישמים וכו'. סליחה, העולם הזה מסתכל על מה שקורה בעזה, ובצד הישראלים שנרצחו ונאנסו ורותשו באכזריות שאין לה דוגמה בעולם, מאות אלפי פלסטינאים נותרו חסרי בית. עשרות אלפי פלסטינאים נהרגו, ואת ההרס הזה ואת הפטריות של ההפצצות ה-F-35 וה-F-15 וה-F-16 רואים בכל תחנת טלוויזיה בעולם, והעולם נעשה קצר רוח לראות את כל הדברים האלה. זה לא רק בגלל אנטישמיות, זה גם בגלל חוסר האיזון בהבנה שלנו עד מה גבול היכולת שלנו ומה הגבול האפשרויות שלנו, ולחשוב שאנחנו מסוגלים לעשות כל דבר. לא. אתה חושב שבנימין נתניהו הוא ראש ממשלה טוב לישראל? הוא ראש הממשלה הראשון שהכריז מלחמה על מדינת ישראל ועל עם ישראל. וואו. הוא לא רק שהוא לא טוב, הוא אויב של מדינת ישראל ועם ישראל. הוא אדם שעסוק באופן אבסולוטי רק בדבר אחד, לעצמו. ואת זה, מילא, אפשר היום, יגיד מישהו מהמאזינים שלך, יש לי איתו איזשהו חשבון אישי. לגדי איזנקוט ולבני גנץ וליואב גלנט ולכל האנשים האלה לא היה איתו חשבון אישי. להפך, הם שיתפו איתו פעולה, הם הצטרפו לממשלה שלו כשאני חשבתי שהם לא צריכים להצטרף. והם עבדו יחד איתו, וזה בסוף מה שהם אומרים, שהאינטרס האישי שלו מכריע על פני האינטרס של המדינה. למה המערכת שלנו נותנת לבן אדם להישאר כל כך הרבה זמן בשלטון? החולשה של מי שעומד מולו
והיכולת שלו, שהיא לא מבוטלת, ואי אפשר שלא להתרשם ממנה, לתמרן, הוא גדול הפרפורמרים, הוא גדול השחקנים בזירה הפוליטית הבינלאומית. אני אמרתי לא פעם בשידורים באנגליה, פה פחות היו מבינים את זה, אמרתי שלורנס אוליביה, שהוא נחשב באתוס האנגלי לגדול שחקני הקולנוע והתיאטרון וההיסטוריה המודרנית של אנגליה, אמרתי, מזלו שהוא לא היה בתקופה של ביבי, כי ביבי יותר טוב ממנו. וואו. אבל זה שחקן שכל יום מבזבז שעות כדי לצבוע את השיער וכדי לאפר את הפנים, וכל הופעה שלו זה משחק, זה תיאטרון. אבל אין מאחרי זה שום עומק רגשי, שום עומק אינטלקטואלי, שום מחויבות למשהו שהוא יותר גדול מעצמך. וזו החולשה הגדולה, אבל זה הצליח איכשהו להשיג תמיכה מחלק מהציבור. אגב, לא מרוב הציבור. כל הסקרים מראים שאין לממשלה הזאת תמיכה מרוב הציבור, שאלמלא היה לה את הרוב הזה כרגע באופן זמני בכנסת, המציאות הייתה שונה לחלוטין. וזה יקרה בבחירות הבאות. אני מקווה שהן יתקיימו, ואני מקווה שהן יתקיימו מהר. יש סיכוי שהם לא יתקיימו? אני לא, במדינה שבה שר המשפטים יכול להגיד שהוא מחריב את נשיא בית המשפט העליון, כל מיני דברים יכולים לאיים על הדמוקרטיה. אז כשאתה אומר שהוא בעצם אויב של ישראל, אתה מתכוון לזה שהוא שם את האינטרס האישי לפני הלאומי. נכון. הבנתי אותך. טוב, אז תודה רבה, אהוד. תודה רבה לך, דושי. היה תענוג, ממש. כן, כן.